טוב, מה הולך חברים? כאן גיא בעוד סרטון חדש, והיום אני מראה לכם איך הולך יום צילום. וכן, אז תבואו איתי ואני מראה לכם את כל השלבים מאלף עד תו. אז דבר ראשון ביום צילום זה שהוא מתחיל ביום לפני. למה? כי אני צריך להטעין מלא דברים, כגון זה ועוד מלא דברים. אז בקיצור, בואו תתארגנו איתי וכן, יאללה בוא נתחיל. אז זה מיקרופונים ראשיים, אבל אני לוקח עוד כמה למקרה זה. אז את זה אני עכשיו אטעין, וכל השאר אני גם אטעין. וחלק מהם זה, כן. אני אטעין את זה בינתיים גם. את זה אני צריך להטעין שוב, צריך להכניס את זה. אז נקטע לי הסרטון כי בדיוק לקוח התקשר אליי וסיימתי איתו עכשיו את השיחה. אז כן, בעצם סיימתי לארגן את כל הדברים כמעט. אני צריך להכניס את זה לתיק וזה, אבל חוץ מזה כן סיימתי, ואני אראה אתכם ברכבת. מה קורה אנשים יקרים? יום צילום מסתיים, היה יום צילום מטורף, באמת היה ממש כיף, פקנו הכל, באמת היה מטורף, ואני אהבתי את זה, היה ממש כיף. טוב, אמרתי את זה כבר. החלק היותר כיף זה שאתה מקבל כסף על זה שאתה עושה את מה שאתה אוהב, וזה ממש כיף. בקיצור, אתם יכולים לחש איפה אני? אוקיי, מי שניחש תל אביב, אז כן, סיימתי אותה בנתניה, ואמא שלי עובדת בתל אביב, אז חשבתי לקפוץ אליה. אז כן חברים, יאללה, פיס. Creatures of my dreams raise up and dance with me. Now and forever, I'm your חברים, זה יום אחרי. אוקיי, אז אני אספר לכם מה עשיתי אחרי שחזרתי מהרכבת ומתל אביב. אז בעצם חזרתי הביתה, חתכתי את כל הקליפים, כל זה, התחלתי לערוך בקיצור, כי יש לי עד 5 ימים לספק ללקוח, וזה הרבה סרטונים. חזרתי הביתה, התחלתי לחתוך, זה, סיימתי לחתוך, וכאילו היום סיימתי לחתוך. קיצר, בואו לא נתברבר, I'm a bit tired, ונכין קפה. אני מרגיש מאוד צחק כשאני אומר את זה, אבל בואו נכין. היא אמרה לי תראה, החיים די קלים, נזכור לנו חדר בדרום תל אביב, ונחיה כמו גדולים, ונחיה מדקה לדקה, נמצא עבודה זמנית לא רצינית, וגם נחתום בלשכה, אולי גם תמצא איזה נושא לכתיבה, לא משהו עמוק, משהו מתוק, סיפור אהבה עם המון מטאפורות, עם המון דימויים. הגיבור יהיה שיכור כמו שאתה בחיים, שאתה בחיים. יש כאב יפה שעובר מהר, שאני רוצה לא להיזכר איך אני עמדתי שם, איך אני אמרתי לך כמה את יפה, זה מה שאת צריכה, זה מה שאני רוצה. טוב חברים, מקווה שנהנתם, זה היה הסרטון להיום, ואני יודע הוא יצא די קצר, זה היה יום צילום, אז כן, מקווה שאהבתם, תנו בלייק, בסאב, בתגובה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. פיס. היא אמרה לי תראה, החיים די קלים.